האג'נדה שלי בחינוך זה קודם כל להאמין בתלמיד, ביכולות שלו, להעצים אותו ולאהוב אותו. אני מאוד אוהבת להיות בבית ספר קדמה, ואני לא סתם נמצאת פה כבר 10 שנים, לא רק בגלל האידיאולוגיה והתפיסה החינוכית, אלא בגלל שיש פה אווירה ואמונה בי ובעבודה שלי שרואה את הייחוד שלי ואת הכוחות שלי. ואז אני חושבת איך זה משליך על התלמידים שלנו. כמו שאני אוהבת, כבן אדם מבוגר, להגיע לעבודה, מקום שמאמינים לי, מעצימים אותי, וגם אם יש לי נפילה, נותנים לי את ההזדמנות והאמונה שיש לי את היכולת ויש לי את הכוחות לתת ולהפרות את בית הספר, אני חושבת שככה גם התלמידים. כשתלמיד מרגיש שאוהבים אותו, הוא רוצה להגיע לבית.